כמו ברבים מן היעדים התיירותיים שהתרמילאים הישראלים מגיעים אליהם, גם בקמבודיה יש לא מעט מקומיים שמצטטים מילים בעברית. הפעם לא רק בגלל סדרות החינוך שהתייר הממוצע מעביר למקומיים, אלא גם בגלל שצעירים רבים לקחו על עצמם להעניק משהו למדינה המתפתחת הזאת. רן עזר, שליח ידיעות אחרונות וחדשות ערוץ 2, חזר עם רשמים. קמבודיה היא ממלכה מתעוררת. לצד נופי פרא ראשיתיים, יש בה צמיחה כלכלית מואצת של כ-6% בשנה. איך קמבודיה? קמבודיה מיוחדת. היא יפה ומיוחדת. ההתפתחות הביאה לתנופת בנייה, היא מושכת השקעות זרות של חברות מכל העולם. בעוד כמה שנים לבוא לראות איך היא התפתחה, אני רואה את עצמי חוזרת לכאן בכיף. קמבודיה משלבת ישן וחדש. עדיין יש בה יותר אופנועים וריקשות ממכוניות, אבל כמעט לכל תושב יש טלפון סלולרי חדיש. התיירים ממערב כבר כאן. כולם ביחד! חרות השירים הקמבודית לשנת 2006-2007. וגם המטיילים הישראלים, איך לא, רואים בה את היעד החם מחדש לצד תאילנד השכנה. הקמבודים ורובעי התרמילאים בפנום פן הבירה ובסיאם ריאפ בצפון מערב כבר החלו לדבר עברית. סבבה, אחי. דווקא כאן, רחוק מאוד מהסכסוך בבית, בחרה קבוצת תרמילאים ישראלים להישאר ולטפל בילדי רחוב יתומים בשיתוף פעולה נדיר עם התנועה האסלאמית המקומית. כמובן שהיו לנו חששות מלעשות את זה במסגד. כשנכנסתי לשם והלכתי לשאול את הבחור שיושב, הוא נהנה, היה מאושר לשמוע על הפרויקט ומאוד שמח לתת לנו ישר את הכיתות לימוד. דיברנו קצת, חבר שלו דיבר קצת בעברית, אני בירכתי אותם קצת בערבית. עומרי, שהשתקע כאן ועובד כמנכ"ל של חברה מקומית, רתם את איתן ואת אריאלה לרעיון שהגה. שלושה ילדים פה מהרחוב קצת, כיף, יצירה. אנחנו מאוד רוצים ליצור, לראות איך אנחנו מקדמים אותם, איך אנחנו מרחיבים להם אופקים, מבלי ליצור תלות בנו. מבלי שהם יזדקקו לנו לטווח ארוך, מבלי לתת להם אוכל, או בעצם בצורה מאוד עסקית. ללמד אותם כישורים חדשים, לתת להם את היכולות ולעזוב. אין ספק שללא היוזמה של עומרי וחבריו ופרויקטים נוספים, היו ילדי הרחוב ממשיכים לקבץ נדבות ולמכור אריזות פלסטיק, ללא סיכוי לעתיד טוב יותר. קמבודיה צומחת מהריסות שואה לאומית שאירעה בשנות ה-70. חיילי החמר רוז' ששלטו אז בקמבודיה עינו ורצחו כחמישית מאוכלוסיית המדינה, בין מיליון לבין 3 מיליון תושבים שנחשדו בהתנגדות לשלטון. בנוסף לילדי הרחוב יש גם יתומים רבים שהוריהם, ניצולי החמר רוז', מתו מעוני וממחלות. התרמילאים הישראלים החליטו לעזור גם להם ואימצו בית יתומים בעיר. מקום שנכנס לך ללב מאוד בקלות, האנשים, האווירה. בשבילי ספציפית זה היה ילדים. 5 ילדים קפצו לי לתוך הידיים ביום שהגעתי לפה. הפעם לא התנועה האסלאמית בתמונה, כאן דווקא שגרירות ישראל בתאילנד, הממונה על קמבודיה, הצטרפה לתרמילאים הישראלים ואימצה את בית היתומים. מה שהחלטנו לעשות זה באמת לתרום שוב מחשבים לבית היתומים, ביגוד, צעצועים, דברים שילדים שמעו אולי אליהם בתיאוריה אבל מעולם לא ראו. They donate a lot of things. Yeah, that is good for the children because the children really happy. מה הצעד הבא אחרי הפרויקט הזה? מה התכנון? יפה, צריך להמשיך לחלום עכשיו. צריך כל פעם לעשות חלום חדש ואז להגשים אותו. לצד התרמילאים המתנדבים שנשארים כאן, מגיע זמנם של התיירים האחרים לחזור הביתה. משפחת עזר מירושלים, בדרכה לישראל בסיום טיול בקמבודיה, ובין הזקונים, דקל בן ה-10, מתקשה להיפרד. טוב, מה לעשות? הייתי מת להישאר כאן, אבל אי אפשר. חזרה הביתה. עכשיו למי שהפכה בשנה האחרונה לספורטאית מספר 1 בישראל, שחר פאר.